עם קהל כזה גדול, מאוד מאוד מסוכן, המשחק יכול להידרדר למקומות לא טובים. קשה מאוד, קשה מאוד. רוני, אני חושב ש... אתה יודע, להוציא את התוצאה כמובן והיכולת, אני חושב שזה לא הדליק לכם רק נורות, זה הדליק לכם פרוז'קטור לקראת ההמשך, אולי לקראת העונה הבאה, כי אתה ככל הנראה גם תמשיך ותאמן. איך באמת מרימים קבוצה שחוטפת חמש בדרבי? ארבע. ארבע, סליחה. אתה לא היית כאן קודם. אתה לא היית כאן קודם, אבל אמרנו שנכנסנו למשחק בצורה רעה מאוד. אני אומר שנכנסנו למשחק בצורה רעה מאוד. להיכנס אחרי 6 דקות להיות בפיגור של 2-0 זה הדבר הכי קשה שיכול להיות לקבוצת כדורגל, בטח נגד קבוצה איכותית ומוכשרת כמו מכבי חיפה. אני חושב שהמשחק הזה הוא... יש פערי רמות. לא הצלחנו בעקבות זה לצמצם את פערי הרמות. אני חושב שבאזורים שלנו, בקבוצות ברמה שלנו, אנחנו מסוגלים לנצח כל קבוצה. עירנו את זה בחודשיים, שלושה האחרונים. הפלייאוף התחתון תמיד הוא מסוכן מאוד, ותמיד צריך להיזהר לא להסתבך, אבל אני בטוח שהשחקנים והקבוצה נדע להתמודד ולעשות העבודה. רוני. כן, איציק. הקבוצה שלכם, לדעתי, אחת הקבוצות המסודרות, המאורגנות, הגנתית, עומדות נכון, קשה להגיע למצבים אפילו נגדכם, למרות שקיבלתם שני גולים בירושלים. זה לא עשה עליי רושם, אבל היום... איפה הייתם בחמש דקות הראשונות? איפה הסדר? איפה ארגון? איפה המשמעת האישית? איפה המשמעת הקבוצתית? מה קרה שם? אני לא מבין עד עכשיו. תשמע, זה היה קל מדי. קל מדי. פעמיים מהצד הם הגיעו באחד על אחד, הם עברו את השחקן ונתנו רוחב, ופעמיים לא כיסינו שחקן בהגנה. שוב, קל מדי. לא חושב שזה היה עניין של עמידה לא נכונה. למרות שהיה במשחק כמה קטעים שהעמידה לא הייתה מספיק טובה. זה לא העניין של עמידה הנכונה, זה העניין של לא לקחת שחקנים ברחבה, וברחבה שיש לך שחקנים בטח מוכשרים כמו שלהם, אז צריך לקחת אותם קרוב. וכשאתה לא לוקח קרוב, נהנשנו. זה לא מספיק טוב, זה אפילו רע מאוד, חבל. אחרי זה לרדוף אחרי מכבי חיפה עם 2-0, שפתאום המשחק נפתח לשטחים, זה מאוד מאוד מסוכן. צד אחד יכולנו... ומצאנו שטחים כדי להגיע להתקפות מסוכנות. מצד שני, המשחק הופך להיות פתוח מדי, וזה לטובתם. רוני, האם ההחלטה לשים את חנן וטורג'מן בספסל, זה מעבר להחלטה מקצועית, כלומר, אמירה מבחינתך? ממש לא, שני בחורים נהדרים, אני אוהב את שניהם מאוד. חנן קצת פצוע, החלטתי לפתוח עם קמרה, כי חשבתי שצריך לתת יותר מהירות. אנחנו צריכים את שניהם, ושניהם ישחקו עוד הרבה. רוני, בשני הגולים, עמידה לא נכונה, הראשונים אני מדבר. לא יכול להיות שמגן שמאלי יבוא שחקן כנף מצד ימין ויכנס לפעליו וייתן גול, ואחר כך יבוא בראש וייתן גול, ומצד כן, שני, רוני... אז רגע, כמו שאתה אומר, זה מדובר... רגע, אבל מצד שני, לא יכול להיות שקורנו עם חזיזה יעשו יתרון מספרי על המגן, ולא שחקן כנף לא בא לעזור על קורנו. כאילו, זה לא הפועל חיפה, זה לא הקבוצה שלך. קל מדי, כמו שאתה מציין, קל מדי גם עשו את הפעולות בצד. 2-2, והצליחו להגיע למצב של הרמה, ולא לקחו שחקן. שוב, זה לא עניין של עמידה, זה עניין של... בסוף בשטח אתה צריך לקחת אישית. שומרים אזורית, אבל בשטח צריך לקחת אישית. ולא לקחנו אישית, לא בהרמה ולא בנגיחה. נהנשנו במזומן, נהנשנו הכי קשה שיכול להיות. חייבים לקחת שחקן בתוך הרחבה, חייבים למנוע את ההרמה. לא עשינו את זה, ושילמנו. יש, תודה רבה. תודה רבה. שבוע טוב.